חג שמח, מי איתנו על הקו? איזה חג ואיזה שמח. אשתי רוצה שנעשה את החג אצלנו. אז איפה הבעיה? אני אגיד לך איפה הבעיה. לא מספיק שהיא רוצה שהחג יהיה אצלנו, היא הדליקה אותי עוד יותר ואמרה שהשנה היא מזמינה את ניקול. שועדה ניקול. היא אמרה שאנחנו לא מכירים, אבל אחרי פסח נהפוך לחברים טובים. אני צריך חברים? אני כולי רותח. שוקל באמת ובתמים להוציא את נשק יום העדין. זה או אני או ניקול. ואז היא אומרת לי שאין לי ברירה כי בלי ניקול אין פסח, ואז גם מרים העוזרת בית לא תבוא כי הם חברות טובות. אז עכשיו היא הזמינה גם את מרים לפסח. כבר שבוע שאני מנסה להבין מה עשיתי שזה מגיע לי, ואז היא חוזרת מהקניות והיא אומרת לי תפרוק את הסלים למקום. והאפיקומן שלך בשקית של הסופר, היא אומרת. אפיקומן? מה, אני ילד בן 6? ואז ראיתי אותה. אני שונא להודות, אבל ניקול היא אחלה. תגידי, מה עם הפרידמנים? הזמנת אותם גם? ניקול, גבר מי שמנקה.